לכבוד אורחי העלון דור עקבתא דמשיחא. בימים אלו יצא ספר על מסכת חייו הנפלאה של הגאון הצדיק המקובל חכם ששון מזרחי, זכר צדיק וקדוש לברכה. ורציתי להעתיק שלושה דברים ממה שהיה מעורר. א', עניין פאה נוכרית שאמר שאין גדול אחד שמתיר דבר חמור ונורא זה, ותמיד הזהיר ועורר על זה, והתנגד בכל תוקף לקבל בבית הספר שיסד אורה ושמחה מורה שלובשת פאה, באומרו איך מורה כזו תחנך את בנות ישראל, ואף היה מקפיד שלא יבואו לבית הספר תלמידות שאימותיהן לובשות פאה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.